הכירו את נילי אלון. שלום. נילי אלון עם יוזמי המכולת בשכונה. אני חייבת להגיד משהו. זה יוזמי פרויקט מקסים. את ומקסימוב, נכון? נכון. משה מקסימוב. עכשיו, את נילי אלון והוא משה מקסימוב. גדול. עופר מקסימוב ואתי אלון. אני לא יכולתי להימנע מהסיפור. אבל להם אין מכולת. אין שום קשר, נכון? לגמרי לא. אז בואו תספרי לנו מה זה. זה קורה בירושלים, נכון? זה מאבק שלכם עם הסופרים. זה התחיל מירושלים בעצם, בגלל שזו נוחות, אנחנו באזור ירושלים, היה נוח לנו להתחיל לבדוק את הפיילוט הזה, איפה שאנחנו מכירים, איפה שאנחנו יודעים. אז בואו תספרי לנו מה הפיילוט. הפיילוט אומר דבר כזה, אין היום תחרות אמיתית בשוק המזון. יש כמה רשתות שיווק גדולות שהן בעצם קובעות ביניהם את המחירים. פחות או יותר, הבדלי מחירים אין יותר מדי. באנו ובדקנו, אמרנו, רגע, מה הולך כאן? נורא יקר פה באופן יחסי לכל מקום אחר בעולם. באנו לבדוק מה הפערים, איפה הם נובעים, בדקנו וראינו שאין בעצם שום תחרות. איך אנחנו יכולים ליצור תחרות? שוק המזון בעצם, 40% ממנו נחלש על ידי בעלי המכולות. גוף גדול, אבל מאוד חלש. כי למה? הוא קונה לחוד, נכון? כי הם לבד. כי כל מכולת קונה לחוד. כל אחד זה עסק אוטונומי משל עצמו, אין להם עם מי להתייעץ, הם צריכים לעשות את כל הרכישה למול הספקים השונים, הם מקבלים את המחיר. הם אגב קונים, ולא בדיוק הפוך מרשתות המזון הגדולות, הם קונים ומיד משלמים. זאת אומרת, תנאי התשלום שלהם, קש מאני, עכשיו ומיד. זה הדהים אותי הכמות של המכולות שאת מדברת עליה. נכון, יש בארץ 7,000 מכולות. זה באמת ענף שהולך להיכחד. אם לא יהיה איזשהו שינוי, אנחנו רואים גם שבמרכזים חדשים כמעט ולא פותחים מכולות. אוקיי, עכשיו, כיוון שאנחנו פותחים מכולת בעצמנו, לא יודעים מה שדעת. הסופר חברתי שלנו, שתכף אנחנו נדבר עליו יותר מאוחר. גם אצלנו אנחנו מבינים שהרעיון לקנות באמת, כאילו, לקנות ביחד. לא, אז אנחנו לא הולכים לקנות ביחד, אנחנו הולכים לרכז אותם, לבקש מהם כרגע, שייתנו לנו מנדט. זה מה שביקשנו. ממי? מהספקים? מבעלי המכולות, שייתנו לי מנדט לייצג אותם אל מול הספקים הגדולים. הספקים הגדולים, כשאדם פונה אליו באופן פרטני אחד, אז הוא אומר, שלום, אתה רוצה ארגז מוצרים מסוים? כן, אוקיי, בסדר, זה המחיר. אני רוצה עכשיו לבוא, להגיד לספקים הגדולים, התחלתי במשאים ומתנים, אגב. שיתנו לך את המחיר של הסופר. אני מבקשת, כן. אבל תגידי, גם קוטג' עולה להם יותר? לא. כן, קוטג' עולה להם מכולת יותר מה שבחיר? כן, בוודאי. אין איזה מחיר אחי? אז בדיוק לא. יש מחירון של תנובה, לשם הדוגמה. ותנובה נותנת לספקים הגדולים איזשהו אחוז בסביבות 10% ומעלה על המחירון. בעל המכולת משלם את המחיר שרשום במחירון. אנחנו רוצים לגרום לאנשים לקנות יותר במכולות. בעלי המכולות היום נחשבים כיקרים. למה? כי הם קונים יקר. כי זה כל המיני-מרקטים האלה. כי הם קונים יקר. אבל תסבירי איך אתם מאחדים אותם, אני לא מבינה. אני יכולה לתת פרוספקט? כן, בוודאי. אתם מציעים למעשה פרויקט שנקרא המכולת בשכונה, ביחד. נכון. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו קודם כל ממתגים אותם. ממתגים אותם בצורה אחידה. אם תסתכלי בגב בפרוספקט, בדיוק, אני רוצה לשמור, בגב לגמרי, אני רוצה לשמור את השם של בעל המכולת. נורא חשוב לי שאם את הולכת למכולת של משה, תמשיכי ללכת למכולת של משה. אז זה נקרא המכולת בשכונה, בגב של זה, תראי, המכולת בשכונה של משה, של מקסים, של יוסף. כל אחד שומר על השם האוטונומי שלו במסגרת המותג הגדול. בוא נראה את זה שוב. אז כל אחד שומר על השם שלו במסגרת המותג הגדול. אני עכשיו כבר באמצע תהליך של משא ומתן עם ספקים, ואני באה ואומרת להם, חברים, אני לא מייצגת בעל מכולת אחד, אני מייצגת עשרות בעלי מכולות. אני מבקשת לפתוח את המחירון ולתת לי... כן, זה בפיילוט שזה התחיל לא כל כך הרבה זמן, 4.5 שבועות אולי. כמה מכולות כבר יש לכם? 25 מכולות באזור ירושלים, בלי שום פעולה של שיווק. יש לנו אתר אינטרנט, דרך האתר פונים אלינו, דרך עמוד הפייסבוק שלנו פונים אלינו. זהו, אז רואים אותנו עכשיו, אני מניח, בעלי מכולות בירושלים. בדיוק, הם מוזמנים, כמובן. דרך הפייסבוק מצטרפים? כן, פייסבוק, אתר אינטרנט, הם מוזמנים. איך נקרא הפרויקט? המכולת בשכונה. המכולת בשכונה. עכשיו, ככל שבעלי מכולות ישכילו להבין שהכוח שלנו הוא בכמות, ככל שהם יצטרפו, ככל שיותר בעלי מכולות יצטרפו, כך הכוח שלנו יביא בסופו של דבר להוזלת המחיר לצרכן. הרי למכולות אין שום שכבת ניהול. ברגע שמכולת תוכל לקנות בזול, היא תוכל להוזיל את זה הלאה לספקים, וזה קל מאוד. משלמים לכם כסף על זה? משלמים לנו ברגע הזה שום דבר לגמרי. אנחנו בפיילוט ניסיוני. אתה יודע, התחלתי במסגרת הלימודים שלי לתואר שני במנהל עסקים, בקריה האקדמית אונו אגב. עשינו שם קורס, כן. מאוד נהניתי. עשינו שם קורס שמדבר על העיוותים בשוק, בכלכלה הישראלית. אצל זליכה? אצל זליכה. משם לאט לאט התחלנו, עברנו משם לקורס של ניתוח דוחות כספיים, ניתחנו את אחת מרשתות השיווק. מסתכלים, אנחנו אומרים, רגע, יש פה איזה עיוות מאוד רציני. התחלנו
זה כבר היה יותר למעלה משנה, התחלנו לחקור קצת יותר, להיכנס דווקא לתחום המזון. אנחנו אומרים, יש פה עיוות שזה לא ייתכן. לא ייתכן שגם משהו שאנחנו קונים מחברה ישראלית שמייצרת בארץ, קונים פה ב10 שקלים ובאירופה ב3. כל הכבוד, הלוואי וזה יצליח. אנחנו נכניס את המידע הזה לדף הפייסבוק שלנו. וכאמור, כל הפרטים במכולת שלנו בהרצליה, הסופר חברתי של אולי וגיא, עומד כל הפרטים, כבר לא מעט בעלי מניות קנו מניות, אנחנו מחפשים עובדים עכשיו, נכון? פרסומות וחוזרים. גם אנחנו, אגב. כן. והיא נתנה לי להחזיק לה את הקרם, גם ביקשה ממני בקבוקים של טמפו. אני זוכר אותה מהמכולת, אני זוכר אותה קונה שם סולת, אני זוכר